הכל דיבורים, חזרנו, וכאמור נמצא איתנו באופן כתבנו המדיני רונן פולק. שוב בוקר טוב לך. בוקר טוב, טוב להיות כאן ביום ראשון. ביום ראשון, כן, ולא להיות בישיבת הממשלה, לזה אתה מתכוון, תסביר. ואנחנו רוצים באמת לדבר על הביקור ההיסטורי של נשיא ארצות הברית ג'ימי קרטר כאן במארס, אבל 1979. אולי קודם נאמר בוקר טוב לפרופסור אריה נאור. בוקר אור. אתה מזכיר הממשלה בתקופה החשובה הזאת, הסוערת הזאת אפילו הייתי אומר, לקראת הסכם שלום היסטורי. אגב, אפשר להשוות בין מרס 79 למרס 2013? קשה מאוד להשוות בין מצבים ובין תאריכים, הנסיבות שונות, האנשים שונים, סדר היום שונה. זה לא אותו דבר. אגב, האוכל שיוכלו שני המנהיגים, ג'ימי קרטר, מה שאכל בזמנו, והנשיא אובמה שיוכל הפעם, מעשה ידיו של אותו השף בדיוק. באמת? כן. בוא רונן, מבחינה קולינרית אנחנו יכולים להשוות. אוקיי, אז כבר אנחנו חוזרים אל פרופסור נאור. רונן, מה מצפה לנו באמת? מה מבחינת המסמכים האלה שפורסמו הבוקר? ארכיון המדינה מפרסם את המסמכים האלה. אנחנו רואים שבשבועות האחרונים הוא פותח את דלתותיו ומפרסם את מסמכיו לגבי עניינים שונים, גם הצוללת דקר, גם ועדת ניתרי חקירת ועדת כאן, הפעם לקראת בואו של הנשיא אובמה ובמלאת 34 שנים לביקורו של ג'ימי קרטר נשיא ארצות הברית בחודש מרס 79. מפרסם הארכיון 11 תעודות מאוספיו, תעודות שעוסקות בביקור הזה, ביקור שסלל את הדרך לחתימת הסכם השלום בין ישראל למצרים. נזכיר, הביקור הזה מגיע אחרי הביקור ההיסטורי של סאדאת בישראל ואחרי החתימה בבית הלבן על הסכמי קמפ דיוויד. והתעודות האלו מספרות למעשה איזו דרמה התחוללה כאן במהלך הביקור הזה של קרטר, גם במצרים וגם בישראל. בוא נחזור, יוסי, מוצאי שבת, 10 במרץ 79, מגיע הנשיא קרטר לישראל, הישר מקהיר, וכבר ביומו הראשון של הביקור, השיחות כאן מלוות באקורדים צורמים, ראש הממשלה בגין מודיע לקרטר, כי בכל מקרה ההסכם לא ייחתם בזמן הביקור. קרטר המופתע קם מכיסאו ושואל את בגין אם יש טעם בכלל שישאר. ואם הוא באמת מעוניין בשלום, בגין משיב בחיוב. בתחילת שיחותיו בירושלים מעביר קרטר את המסר, עכשיו או לעולם לא, והוא טוען שאם ייחשלו השיחות, ספק רב אם ניתן יהיה לחדש אותנו להגיע להסכם שלום. בגין ושריו מגלים עמדה עיקשת נגד תביעותיה של מצרים, והשיחות עם המשלחת האמריקנית, שיחות שרצופות בחילוקי דעות ומשברים, ובסיים אומר בגין לקרטר בצורה שאינה משתמעת לשתי פנים, אדוני הנשיא, אנחנו נחתום רק על דברים שאנו מסכימים להם, ועל אלו שאיננו מסכימים לא נחתום. אחר הצהריים, פגישה נוספת, מסכם קרטר את הדיון ומזהיר כי לא יוכל עוד להמשיך ולהקדיש את זמנו למזרח התיכון. המסמכים האלו שמפרסם ארכיון המדינה, אנחנו רואים פרוטוקולים, סטנוגרמות של ישיבות ממשלה, אותן ישיבות גורליות וההסתייגויות גם של כמה מהשרים מהסעיפים בהסכם המתגבש, ובמהלך הישיבה טוען ראש הממשלה, טען ראש הממשלה בגין, כי גם האמריקנים אינם מעריכים את הקורבנות שהקריבה ישראל. בשלב הזה, כשהממשלה כבר הייתה נחושה בעמדתה שלא להסכים, מחפשים השרים מוצא מהמבוי הסתום, כזה שלא יאפשר לנשיא קרטר לעזוב את הארץ בידיים ריקות. וברגע האחרון ממש הושגה פריצת דרך, נוסחה חדשה בשני עניינים, נפט ועזה, אם אני לא טועה. נכון, הפקת הנפט לישראל מסיני, גם סוגיית האוטונומיה מעזה שהוחלט כי היא תלווה לשלב הבא, ופריצת הדרך הזו למעשה אפשרה לקרטר לחזור לקהיר ולקבל את הסכמתו של סאדאת לכלל סעיפי ההסכם. כמה ימים אחר כך, יוסי, מתקשר בגין לקרטר ומודיע לו כי הממשלה אישרה את הסיכומים שהושגו בקהיר. אלו הן החדשות הטובות ביותר ששמעתי בחיי, אמר קרטר לבגין בשיחת הטלפון, חדשות נפלאות. ועוד עניין אחד ככה לסיום, דעתו של קרטר על האירועים בירושלים משתקפת היטב. שים לב, בתדריך שנתן למנהיגי הקונגרס זמן קצר אחרי שחזר לארצות הברית, ועליו דיווח צבי רפיח, יועץ בשגרירות ישראל בוושינגטון, קרטר, כך נחשף במסמך הזה, חולק שבחים לסאדאת, לבגין ולדיין, אך בעיר שקל הרבה יותר לנהל מסע ומתן עם סאדאת. עם סאדאת אפשר לגמור בתוך מחצית השעה את הבעיות הקשות ביותר. בגין לעומת זאת הוא מומחה למשמעותן של מילים,
הרוצה לאבד את כל הפרטים בעצמו. מעניין. פרופסור אראל נאור, היית מסכים לדיאגנוזה הזו? יש בזה משהו, אבל נדמה לי שצריך לשים לב לנקודה נוספת שאתם הזכרתם אותה ועברתם לסדר היום. בהתחלה, כשבגין מסביר לקרטר שאין כל אפשרות לחתום על חוזה השלום תוך כדי הביקור שלו, מכיוון שבמשטר פרלמנטרי צריך להביא את הדברים לאישור הממשלה ואחר כך לאישור הכנסת. את זה הוא פשוט לא היה מסוגל להבין. כי מדיניות חוץ בארצות הברית זה הפררוגטיבה של הנשיא. כל הסמכויות בתחום הזה מסורות לידיו. אז איך זה יכול להיות שראש הממשלה אומר לו שהוא לא מוסמך לחתום על זה? סימן שראש הממשלה רוצה להימלט מה. אבל מהצד השני, פרופסור נאור, נאמרו גם אמירות, אם אני לא טועה, על ידי דיין, שברגע שהממשלה מאשרת בסופו של דבר את ההסכם, אז לא תהיה בעיה גדולה להעביר את זה בכנסת. נכון, הסבירו לו את זה. חזור והסבר. אבל היה פה איזה מין בלוק מנטלי. מכיוון שבארצות הברית שיטת הממשל שונה לחלוטין, היא נשיאותית, אז הוא לא היה פתוח להבין את העניין הזה. זה מתבטא גם בקלות שהייתה לו מול סדאט. אצל סדאט גמרת העניין עם השליט, נגמר הסיפור. זה אפילו לא משטר פרלמנטרי, אלא משטר לא דמוקרטי. נכון, משטר אוטוקרטי. עכשיו, באמת כל האימותים האלה שאנחנו מדברים, הזכרנו עכשיו בין קרטר לבגין, אתה גם בספריך, אם אני לא טועה, מזכיר את העניין הזה, אפילו לדעתי, בוא ספר לנו באמת מה נאמר שם, אולי אפילו קצת יותר ממה שנאמר כאן, לא? נכון, בהחלט. בוא תגיד לי מה יותר, תזכיר לי, זכור לי משהו במעורפל. הסיפור נוגע לדרישה המצרית שקרטר אימץ אותה מיד בלי לחשוב פעמיים להציב קציני קישור מצרים בעזה. קציני קישור מצרים בעזה זה דבר שמנקודת הראות של ממשלת בגין עובר שתי הסתייגויות, אחת אידיאולוגית ואחת אסטרטגית. בוא נתחיל מהאסטרטגית כי היא יותר קלה. ההסתייגות האסטרטגית היא פשוט לקח ממלחמת העצמאות. בממשלה הזאת גם ישבו שרים שהיו קצינים בכירים במלחמת העצמאות, בראשם יגאל ידין שהיה הרמטכ"ל ומשה דיין שהיה קצין בכיר ושרים נוספים שלחמו במלחמת העצמאות, שרון, מודעי. במלחמת העצמאות דרך עזה הגיעו המצרים עד אשדוד, גשר עד הלום, זה הגשר שעד אליו הגיע הכוח המצרי, והחשש הוא שאם תהיה למצרים דריסת רגל בעזה, אז מי יודע מה יקרה באחד הימים, והיה כתקרן המלחמה, הם יעלו דרך ארץ פלישתים, כמו שכתוב שם פרשת בשלח, ויגיעו מי יודע עד לאן, אולי עד תל אביב. זה השיקול האסטרטגי. מעבר לשיקול הזה, לבגין עצמו היה שיקול אידיאולוגי. בעיניו עזה היא ארץ ישראל, היא חלק מארץ ישראל, והוא לא היה מוכן בשום פנים ואופן, אפילו במחיר של מריבה קשה ונוראה עם ארצות הברית, להסכים לדריסת רגל של מצרים בארץ ישראל. והאימות עם קרטר, מה בעצם קרה שם? כאן האימות עם קרטר. ואז קרטר מסביר את הדרישה הזאת לקציני קישור מצרים, ובגין אומר לו שזה לא בא בחשבון. אז קרטר אומר לו, אני מבקש ממך, אדוני ראש הממשלה, תביא בחשבון שאנחנו, כלומר ארצות הברית, רואה בזה אינטרס לאומי אמריקאי. כשאתה שומע מילים כאלה מפורש יוצאות מפיו של נשיא ארצות הברית, יש לזה משמעות מדרגה ראשונה. ואז בגין ענה לו, בשקט בשקט, אדוני הנשיא, בבקשה תביא בחשבון שאנחנו רואים בזה אינטרס לאומי ישראלי. קרטר כעס מאוד מאוד, ובז'ז'ינסקי, יועצו לביטחון לאומי, כעס עוד יותר. וקרטר המשיך ואמר, אדוני ראש הממשלה, בסופו של דבר אתם תצטרכו לחתום על זה. ואז בגין אמר לו את המשפט שאתם ציטטתם, אדוני הנשיא, אנחנו נחתום על כל מה שאנחנו מחליט לחתום עליו, ועל מה שלא מחליט לחתום עליו לא נחתום. זה קצת באמת, קצת יותר נותן אור באמת על הסיטואציה הזאת. מי שלא היה בחדר לא יכול לדמיין מה שהיה שם. ואתה היית. האוויר היה, כן, זה היה חלק מעבודתי. ברור. האוויר היה ממש, יכולת לחתוך אותו בסכין. קרטר היה אדום כסלק, ובז'ז'ינסקי קמץ את אגרופיו, והם זעמו בצורה נוראה, אבל בסוף קרטר אמר, אוקיי, let's proceed. הבה נמשיך. ועברו לעניינים אחרים. איך באמת ממשלת בגין
הממשלה בעצם הראשונה שלו, לאחר שהוקמה, דיברו על ממשלה ימנית שלא בטוח בכלל שתהיה פרגמטית, ובכל זאת מגיעה להסכם שלום ראשון עם מדינה ערבית הגדולה ביותר וכולי. איך באמת זה התאפשר? אתה דיברת על אידיאולוגיה גם. מבחינה אידיאולוגית, לבגין לא היה שום מעצור לעשות הסכם שלום עם מצרים, לסגת משטח סיני, שבו הוא לא ראה שטח של ארץ ישראל, והחזקת סיני הייתה בעיניו רק קלף לשיפור מעמדה האסטרטגי של ישראל ולהשגת הסכם שלום. הוא דיבר על זה מאז מלחמת ששת הימים, שצריך להגיע לשלום עם מצרים. זאת אומרת, הוא גם דיבר על זה זמן מה לפני שהוא נבחר לראש הממשלה במצע הבחירות של הליכוד. באספות שלו הוא תמיד אמר שהוא רוצה בזה. איך אתה ראית את בגין במהלך באמת ביקור הדילוגים הזה של קרטר, הביקור הצפוף הזה של כמה ימים גם במצרים וגם בישראל, כשעל הפרק באמת עומד נושא הרי גורל כזה? איך באמת התנהל בגין? הוא היה עצבני? הוא היה רגוע? הוא לא היה עצבני, אבל כמובן שהוא היה מתוח, ודאי, כי על הפרק עמדו דברים גורליים, גם היחסים עם ארצות הברית, גם סיכויי השלום עם מצרים, שהוא הקדיש לו כל כך הרבה זמן ומאמץ, מקיץ 77 ועד אביב 79, ומי יודע מה עוד. אבל מצד שני, הוא לא מוכן בשום פנים ואופן שמצרים תהיה לה דריסת רגל בארץ ישראל. כן, ובכל זאת, בתוך ההסכם הזה, אם אנחנו שוב חוזרים לעניין האידיאולוגי, הוכנסה, או לפחות דובר על העניין הזה של האוטונומיה, שזה כבר נוגע בליבה אולי של מה שבגין... אולי, אבל זה ההצעה שלו. הרי אחרי הביקור של סאדאת, כשישראל הייתה צריכה להגיש הצעה משלה, הציע בגין את רעיון האוטונומיה. והרעיון הזה בהתחלה התקבל איזה מין נקימה, האמריקאים הסכימו לו, אבל המצרים לא כל כך אהבו אותו, אבל הם גם לא דחו אותו לחלוטין. ואיכשהו במהלך הדיונים שהיו עד קמפ דיוויד, דובר על כך, ובקמפ דיוויד התקבל הרעיון הזה. ואז קרה דבר מוזר. אחרי קמפ דיוויד ואחרי חתימת חוזה השלום של מצרים עם ישראל, שגם בו מזכירים את העניין הזה, המדינות ערב ניתקו את היחסים שלהם עם מצרים. כן. סאדאת, שחשב שהוא יבוא ויציג את עצמו כמנהיג הערבי שלא רק עושה שלום עם ישראל, גם מציע את הפתרון לבעיה הפלסטינית, פתאום הוא מנודה את המשרדים של הליגה הערבית מוציאים מקהיב. המוטיבציה של המצרים להתקדם במסלול הזה לא הייתה גבוהה כל כך, ולכן מפעם לפעם היו מעלים את רף הדרישות שלהם. והיה קשה מאוד להתקדם, אבל אני שמעתי שהשגריר המצרי, סליחה, השגריר האמריקאי במצרים דיבר עם סאדאת ימים אחדים לפני רצח סאדאת, ואז סאדאת אמר לו שיכול להיות שצריך לחדש את המסע ומתן ולהגיע להסכמה. מי יודע מה היה קורה אלמלא נרצח סאדאת. אגב, משהו מעניין מאוד שאפשר לשים לב אליו, מי שנזעק בזמנו נגד כל העניין של האוטונומיה היה השר אריאל שרון. אנחנו יודעים מה קרה כמה 20 שנה אחר כך. יותר, כן. נכון. לא, זה לא בדיוק כך. השר שרון לא התנגד לרעיון האוטונומיה כשבגין הציע אותו. הוא לא התנגד להסכם קמפ דיוויד, להפך. הוא טען שעוד מעט, שמיד אנחנו נראה מדינה פלסטינית קמה עלינו. הוא אמר שתקום מדינה פלסטינית אם אנחנו נקבל את ההצעה בעזה. של קרטר לגבי קציני קישור מצרים בעזה. כמובן, הוא שינה את דעתו כשהוא היה ראש ממשלה. מאוד, כן, מאוד מעניין גם לבנת להסתכל לרונן בהשוואות האלה מרתקות, למשל גם בנושא האוטונומיה שעכשיו עומד על הפרק שתי מדינות לשני עמים, פתרון אחר כמובן וכו' וכו', מאוד מרתק להשוואות. אני רוצה לשאול אותך לסיום, הפרופסור נאור, היה איזשהו שלב אצל בגין, גם אולי אחרי חתימת ההסכם, שהוא הרגיש משהו שהוא התחרט עליו, משהו שהוא לא הרגיש נוח איתו? לא, להפך, בגין היה שלם לחלוטין עם תהליך השלום, עם הסכם השלום. המטרה בהיה הידיעה שהוא הציב לעצמו כשהוא התחיל את כהונתו הייתה להוציא את מצרים ממעגל המלחמה עם ישראל. אם מצרים יוצאת ממעגל המלחמה, אין עוד אפשרות לאיים באמצעים קונבנציונליים על קיומה של ישראל.
אין שום קואליציה ערבית בלי מצרים שיכולה לאיים על קיומנו באמצעים קונבנציונליים. על האמצעים האחרים נדבר בהזדמנות אחרת. אבל מכיוון שהוא משיג את המטרה הזאת, וגם מניח יסוד לאפשרות של יישוב הסכסוך עם הפלסטינים בלי לתת להם מדינה, אלא לתת משהו אחר, שדבר על זיקה, האוטונומיה ששומרת על זיקה עמוקה עם ישראל, אז הוא מסיק את שלו, גם מבחינה אידיאולוגית וגם מבחינה מדינית, הוא היה מאושר. הפרופסור אריה נאור, פרופסור למדעי המדינה, ומי שהיה מזכיר הממשלה בתקופה, וראש החוג לפוליטיקה ותקשורת, ראש החוג לפוליטיקה ולתקשורת במכללת הדסה, ומי שהיה מזכיר הממשלה בתקופה ההיא, אני מאוד מודה לך על השיחה הזאת. תודה רבה.